שלום כאן דני בן יצחק, הגענו לתרגיל השישי במאגר שאלות של משרד החינוך, התרגיל הוא כזה, מצאו את נקודת החיתוך של הישרים הבאים, אז המשוואה הראשונה היא 2x ועוד y חלקי 3 שווה ל-y פחות 1 חלקי 4, המשוואה השני... השנייה היא 2y פחות 5x שווה ל-15, אז בואו קודם כל נטפל במשוואה הראשונה, אני שם לב שהמכנה המשותף הקטן ביותר הוא 12, זה המספר הקטן ביותר שמתחלק ב-4 וב-3. מכין פה לוחסנים, 12 חלקי 3 זה 4, ו-12 חלקי 4 זה 3. ואז אני מקבל כאן 4 כפול, המונה שלי, 2x ועוד y, שווה ל-3 כפול y פחות 1. נפתח סוגריים לפי חוק הפילוג, נקבל 4 כפול 2x זה 8x, 4 כפול y, 4y, שווה ל-3y. פחות שלוש. מה שאני מציע כאן זה נעביר את שלושה y לאגף שמאל, אנחנו עושים זאת עד לידי הפחתת שלושה y לשני עקפי המשוואה, ונקבל שמונה x, טכנית כתוב כאן עכשיו לכתוב 4 y מינוס 3 y, שזה בעצם פלוס y שווה למינוס 3, זו המשוואה הראשונה, וזו המשוואה השנייה, אז במשוואה הראשונה למעשה טיפלתי. נעתיק כעת את המשוואה השנייה, ומה שאני אעשה, אני אשנה טיפ-טיפה את הסדר. נכתוב קודם כל את מינוס חמישה x, כך שה-x יהיו מתחת ל-x, ואחר כך את שני y. וזה שווה ל-15. אז מה שאני שם לב זה שאם אני אפתור בשיטת השוואת המקדמים, זה אומר שאני רוצה להגיע למצב שה-x'ים, המקדמים שלהם יהיו זהים או נגדיים, או ה-y'ים יהיו זהים או נגדיים, אז אני שם לב שאפשר להגיע או ל-40 ומינוס 40 או לפלוס מינוס 2. נראה לי שעדיף להגיע ל-2, עדיף בדרך כלל להגיע למספרים קטנים יותר. מי שרוצה יכול להכפיל פה ב-2, מי שרוצה יכול לכפול ב 2. אני כופל ב 2 כדי שיהיו לי, לי כאן מספרים נגדיים. אז אני מקבל מינוס 16x, מינוס 2y, שווה ל 3 כפול מינוס 2 זה 6. זו הייתה משוואה אחת. ועכשיו יש לנו מערכת שקולה אחרת. כאן אנחנו נחבר את המשוואות זו לזו, אגף שמאל לאגף שמאל, אגף ימין לאגף ימין, ונקבל מינוס 5x ועוד מינוס 16x זה מינוס 21x שתי y ועוד מינוס 2y זה 0 זו הייתה המטרה שלנו, לאפס את הביטוי הזה עם ה-y 15 ועוד 6 זה 21 כאן אנחנו מחלקים במקדם של x שהוא מינוס 21 ומקבלים ש-x שווה למינוס 1. לאחר שמצאנו את ה-x, אנחנו כמובן צריכים להציב באחת המשוואות רצוי בדרך כלל לפני ההכפלות, אחד מאלה. אני בדרך כלל מציב כוכבית ועיגול כך ואז מכאן אני יכול להגיד שנובע הנה כוכבי ועיגול, פה אני מציב, במקום ה-X אני אציב מינוס 1, אז יש לי 8 כפול מינוס 1, ועוד Y שווה למינוס 3. אז 8 כפול מינוס 1 זה מינוס 8, אז אני אוסיף כאן 8 לשני עקפי המשוואה, בעצם אני מעביר את מינוס 8 לאגף ימין, ומיד אני יכול לטעון שאני מקבל ש-Y שווה למינוס שלוש ועוד שמונה שזה חמש. אז אני יכול להגיד שנקודת החיתוך היא מינוס אחת פסיק חמש. לא לשכוח ביקשו נקודת חיתוך, אנחנו מייצגים את הנקודה כך. נכתוב נקודת החיתוך היא. ודאו שהכל ברור ונתקדם הלאה.